טוב לכם, מה שלומכם? איך עבר עליכם השבוע? אני מקווה שהכל בסדר, ואתם רגועים, וחם לכם, עם שמיכה או איזה רדיאטור. אנחנו מאוד שמחים שהגעתם אלינו, אנחנו כאן ב9-10, וזו החלטה מצוינת להגיע לכאן, כי תראו מי נמצא איתנו, מצד ימין שלי, צבי סוכות, מה קורה? אהלן, ברוך השם מצוין, יש לנו עוד כמעט שעה סגירת הרשימות, החיים תותים. אתה כאילו מתרגש, אני רואה. חבל, אז מה, בציונות הדתית ב-10 דקות האחרונות... רגע, אתה עם בן גביר. עד 10 דקות האחרונות אפשר לשאול. מה? אתה עם בן גביר? אני מתמר בישהו במים. לא, אבל אתה היית רשום במפלגה גם, אתה מתמודד בכנסת? לא, ברוך השם. אוקיי, רציתי את הגילוי הנאות, כי אני מאוד מקפיד על אתיקה. אני אמנם ימני ואני לא עיתונאי, אבל אתיקה צריך. אנחנו עוד שנייה נגיע אלייך, גבירתי, נשאיר את הטוב לסוף. ומצד שמאל שלי, אבי גרינצייג, לא הכי טוב. לא הכי טוב, ולא לסוף. אך חולדאי כל כך יחסר לי. אנחנו נפגשים יותר מדי, אבי. זה נכון, אבל חולדאי יחסר לי כל כך שזה... כל הערב הלך לי, באמת. כבר נתן את הפן שלו. ומצד ימין שלו, ביני, ביני, אתה נשאר עם השיחה? לא, להחלטתך, אוקיי, אז טוב, כי רק ב... לא, אני... לא, רק ב-50 דקות שנותרו לנו, אתה יכול להידבק, זה היה חשוב מאוד. מה שלומך, ביני? אני בסדר. כן, משהו להציר? לא, אני מבסוט מזה שהמפה בשמאל מתבהרת. אני מאוד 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 מרוצה מזה שאנשים... מצמצם אפשרויות הצבעה. אני לא מבין, אני שואל אותך אם יש לך משהו להציר, אתה אומר לי לא, ואז אתה מצהיר? כן, אני רוצה לתות את האויב. יפה מאוד, ביני, ועכשיו אנחנו נעבור, כמו שהבטחנו, סמדר שמואלי, מה שואל? סמדר שמואלי, אפשר למחוא כפיים. הלאה. שלום, פעם ראשונה שלך איתנו, נכון, כאן? כן, כן, כן. אז בואי תספרי לצופים שלנו מי את, מאיפה את באת. אני כבר ותיקת כיכר רבין, ריקלין וזה, הייתי בשמאל, עברתי לימין. זה עשה המון רעש. אוקיי, ומחוץ לתקשורת. לא, עברת מהשמאל, הייתי מאוד ברק. נכון. הייתי במחנה הדמוקרטי, המון המון דברים קרו. תגידי, יש שאלה שתמיד סקרנה אותי, איך יאיר גולן במציאות? וואי, שאלה הבאה. וואו. איכות הקטע הזה, בבקשה. יצא לי טוב, זה בדיוק מה שרציתי. אז וחוץ מזה בחיים, ומה את עושה? אני יועצת אסטרטגית, מאמנת אישית, מאמנת עסקים, מזה אני מתפרנסת, קבוצות, ארגונים. הבנתי, אוקיי. טלפון ולשים עוקב. ברוכה הבאה, סמדר. את גם מביאה לנו היום את הפן הנשי, אז כל החשוב במיוחד. תודה רבה. ועכשיו אני אזכיר לסמדר וגם לכל הארבעה האחרים שיושבים כאן מסביבי. זה הפטיש שלי. אני לא מעוניין להשתמש בו, אז בואו נשמור על תרבות דיבור כמה שאפשר, ואנחנו מתחילים. גם בישראל המוטציה הבריטית משתוללת, ואנחנו יכולים לראות את זה בעובדה הפשוטה, שכ-80% מהתחלואה בישראל היום היא מהמוטציה הבריטית. זה שינוי מצב. התחלואה בארץ היא גבוהה מאוד, יש ירידה לצערי מתונה בלבד בחולים הקשים, ולכן המצוקה והעומס על בתי החולים הם גבוהים מאוד. אוקיי, זה ראש הממשלה נתניהו מתייחס לסגר, ומה שקורה סביב הסגר, אם הוא יוארך או לא יוארך, זה בעצם מחלוקת פוליטית, שקשה מאוד לרדת אפילו לעומקה, כי נראה שמישהו פה לא ממש מתעסק בבריאות. בוא נגיד ככה, ביני. טוב, תשמע, אין פה מה לומר. קודם כל, כל מה שנהיה בהתנהגות של גנץ, זה פרודיה, זה פדיחה, זה מביך, אני לא מבין מה קורה, שאני בכלל לא מבין מי מייעץ לו. עכשיו, לגופו של עניין, לגבי הסגר... כפי שכן, אגב. תודה. אני ארים טלפון. לגבי הסגר עצמו, כן? אני חושב שבסוף בסוף, היעילות והנחיצות של הטלת סגר לאור כך שהתחלואה ממשיכה לעלות... כן, אז זאת השאלה, ביני. בסוף אנחנו יודעים שהמצב לא טוב. המצב נכון, בחוץ לא השאלה... טוב. מה קורה לאנשים האלה? השאלה, תקשיב רגע, את כחול לבן אמרנו, אין לי דרך להסביר את זה, שאל אותם, אין לי מושג מה לעזאזל עובר להם בראש, אבל השאלה האמיתית, בוא נדבר רק על העניין עצמו. השאלה האמיתית היא, האם באמת צריך או לא? בוא נדבר רק על נתניהו, זה העניין עצמו. לא, לא ניסי לדבר על העניין עצמו, שהממשלה עדיין פריטטית, נתקענו עם הדבר הזה שנקרא פריטטית. הוא לא יכול להעביר כלום, מה זאת אומרת? אי אפשר להעביר החלטת ממשלה בלי הצד של גנץ? אין דבר כזה. אבל מה הקשר אליי ולנתניהו? אתה הבאת אותו, אני לא יודע. תעץ לו, אני... הוא מנסה, הוא רוצה. יש איזה מישהו שבונה על מנדטים אצלכם עדיין, מנסה לגרד. אני, סליחה, אני לא... הוא בטוח שיציג פופולריות אם הוא יפוק כאן. לא דובר של אף אחד, לא קשור לזה. מתנער מאחריות. לא קשור לזה, אני לא אמרתי למי. טוב, חברים, חברים, בואו נעבור לזה. המחנה שלך. הדבר המדהים הוא ששבוע שעבר... כי אני רוצה שתנסה לעשות לי סדר, מה קורה פה? כאילו, מה אנחנו רואים? הדבר המדהים הוא ששבוע שעבר, מה שהפריע לבני גנץ היה כביכול החרדים. הוא אמר, לא, הסגר לא יוארך בלי שחרדים, בלי הכנסות ובלי כל הדבר הזה. התקפלו לטובתו, קיבל מה שהוא רצה, פתאום הוא לא רוצה להאריך את הסגר מסיבות אחרות. זה אפילו, זה מגוחך באינסוף רמות, כי אם זה מתאים, אם צריך סגר, יאללה, אחי, אם אתה מסכן את החיים של כל המדינה, כל פעם בשביל איזה משהו אחר, אבל כנראה חזק עליו בעניין הזה. לך אני רוצה לשאול אותך את השאלה הנפיצה האמיתית באמת, אוקיי? האם זה הגיוני? האם יש אנשים אצל בני גנץ, עזבי את יתר השמאל, ש אולי בעומק ליבם, קצת
קצת רוצים שהמצב יהיה יותר גרוע כדי להדיח את נתניהו? וואו, אני שומעת את זה מכל מיני כיוונים וקוראת את זה ברשת, אני לא אוהבת את הסטייטמנט הזה. אני חושבת שזה צריך להיות טיפה יותר רגון. אני חושבת שבחמישים, קצת פחות מחמישים יום שנשארו לנו למערכת הבחירות, היא תהיה מאוד מאוד מעורבבת בקורונה. והשאלה היא, אם נכנסנו עם 7,000 נדבקים ואנחנו יוצאים עם 7,000 נדבקים, האם אנחנו צפויים לעוד סגר? לא יהיה כל כך נעים. לא, איך סגר גם? יש בחירות. נכון, אי אפשר. מה עושים? מה עושים? ביני, אתה המשפטן... זה כן פוליטי או לא פוליטי, הנה, בבקשה. צבי, אתה משפטן? אוקיי, סמדר, את משפטנית? לא. אל תחשוש. כן, ואתה ביני, את המשפטן היחיד. מה קורה אם אי אפשר לעשות בחירות? אז תראה, אין לנו בחוק איזה... היה דוגמה, היה מלחמת יום כיפור. יום כיפור, נכון. יום כיפור דחו את הבחירות בחודש בערך. חודשיים. אני זוכר שחודש. בכל אופן, מה שאני מנסה לבוא ולהגיד זה שאם זה יקרה מצב כזה, אז כן, הכנסת תצטרך להתכנס ולהעביר איזושהי הוראה. יש אופציה כזאת? לא יקרה בחיים. מצב חירום, מצב חירום לאומי, יש סיטואציה שדוחים. לא יקרה פליישמן, שום פוליטיקאי לא יעשו את זה. לא, מה זה? אם אנחנו... נמצאים במצב שאנחנו לא יורדים מ-8,000 חולים ליום, אני לא זוכר ממתי. אני ארגיע אותך. בתי החולים שלנו... איתמר, אתה להרגיע את קצת... לא, אני רוצה להיות לחוץ שנייה. אז אני... בסף קריסה כמעט סתם. לא, לא. אנחנו נמצאים עכשיו ב3.5 מיליון מחוסנים, סבב ראשון. אם נמשיך בקצב כזה, כמו שהיה עד עכשיו, שזה ממוצע של 100,000 ליום, אנחנו עוד חודש, בסוף פברואר, מגיעים ל6.5 מיליון, שזה פחות או יותר כל המחוסנים בישראל. למעט הקונספירטורים ומחלימים קצת וזה. בטח, כל קבוצה. זה היה. כן, אבל עזוב, רגע, אבי, אבי, עזוב, יש פתרון, עזוב. הם יקבלו עד לפני הבחירות. זאת אומרת שביום הבחירות, על פניו, מדינת ישראל אמורה להיות פתוחה כרגיל ומחוסנת כולה. איך שאני רואה את זה, מספרית. הקורונה צריכה להיות פה, היא תהיה פה לפי הערכות של מומחים מכל העולם, עוד שנה או שנתיים. לא, אבל אנחנו בגל מאוד קשה. אנחנו בגל מאוד קשה. אני לא יודעת אם, אתה יודע, לפעמים אנחנו אומרים קשה על משהו שהוא טוב ולא ידענו. יכול מאוד להיות שזה באמת יקפוץ, ואז שמעתי היום איזה אסטרולוגית מדברת. כאילו יש לי פה צד אופטימי. שמעתי היום איזה אסטרולוגית שמתחייבת באיזה ראיון רדיופוני שהבחירות יידחו. מי זאת, מרים בנימיני? לא. אוקיי. יש לך... אלין שלמה. אלין שלמה. אלין שלמה. אוקיי, אני לא מדבר על אסטרולוגים רע. צבי. אני לא מתווכח עם אסטרולוגים, אבל בסופו של דבר, אני לא מאמין שיהיה פוליטיקאי אחד במדינת ישראל, בטח מי שזה בידיים שלו, שימנע בחירות בתקופה הזו, יעשו כל מה שאפשר כדי שיהיו בחירות, יביאו את האנשים מכל מקום אפשרי. אבל למה בעצם הגעת, אם אתה צעיר, אתה חושש, אתה לא חושש? אני לא חושש, אני חושב שזה הדבר הכי טוב כרגע לעשות למדינה, לעולם, באמת לכולם להתחסן. די עם הקונספירציות, די עם הפייסבוקים, זה באמת הדבר הכי נכון. בואו נצא מהדבר הזה ונחזור לשגרה. מה לגבי חברים שלך, הם גם באים להתחסן? כן, חבריי גם כן, קבעו אתמול. אוקיי, חברים, אז זה היה כמובן על החיסונים. החיסונים, אני רוצה להתייחס אליהם בשני דברים שהם כאילו יקומים שונים. הראשון הוא שזה באמת שעתנו היפה ביותר. מבצע מרהיב של מדינת ישראל ועוד מהצד האזרחי שלה. וזה מדהים. שני, שהוא יותר כואב, אני חושב שמישהו רוצה להתווכח על הקביעה הזאת שלי? ממש לא, אני... שזה עד עכשיו זה... וואו, זה נס, וואו. נס, לגמרי. שרק המדינת ישראל אגב יכולה לייצר לדעתי. לגמרי. אבל יש גם צעד רע, וזה שהחיסונים במחלוקת, והם לא סתם במחלוקת, יש לנו כרגע חברי כנסת שמפגינים עם מכחישי קורונה וקוראים לא להתחסן, ויש חברי כנסת שרק קוראים לא להתחסן משיקולים שאנחנו לא כל כך מבינים. תרוף הדעת. אז אני עוד פעם, כן, יאללה, אתה אמרת תרוף הדעת. זה פשוט נזוי, תשמע, אין... ראינו קודם מכחישי קורונה ומשוגעים ברשת וזה בסדר, זה כבר התרגלנו. אבל חיסון, אתה יודע, זה מושג, זה עניין מדעי. זה לא שיש פה איזה דעה לכאן או לכאן. אין אפילו, אין איזה סכנה תיאורטית אפילו. גם כל הסיפור של נשים בהיריון הוא סיפור מאוד נקודתי, ולא חשש של כן, סכנה, אלא משהו כזה. יש גם סכנה מהפרות של רגע, אחד מהמגזרים. רגע, עזוב, שנייה, נגיע להפרות מדבר. אני מסכים איתך, ראינו את ההלוויה בתמרה, בסדר. בתמרה, אולי הוא צודק. כן, עכשיו אולי. אולי זה חלק מזה. נכון, אבל בסופו של דבר, כרגע יש חיסון, זה הפתרון, אוקיי? אין חולק כזה שזה הפתרון. אז מה הטירוף הזה? ההסבר היחיד שיש לי זה שהם מודעים למה שאמרתי לך פה קודם, שיכול להיות שמדינת ישראל תצא מזה ראשונה, וזה מפחיד אותם, כי זה אומר שביבי ישחק אותה, ואז יש את הצד השני של... מדר, את אמרת שאתה... כמה שנהרוג, היא לא אוהבת כל כך את הדימוי הזה, אבל אני כן חושב שיש מי שהמתים אצלנו, זה מה שיוסיף לו בעמודת המנדטים. מאוד מאוד קשה לי עם זה. אני חושבת שחברי כנסת, כשהם מגיעים כבר למקום שהם מגיעים אליו, הם פטריוטים. לא נראה לי, נראה לי. זה קצת לשחק עם התקשורת. אי אפשר לטמון את הראש בחול, שיש חברי כנסת מישראל ביתנו, שהם גם אמרו לא ניקח את החיסונים, גם אמרו החיסונים הם סתם איזה טריק של נתניהו, וגם אמרו זה יסייע לו.
מה אנחנו כאזרחים אומרים לחשוב? ואגב, לכו להתחסן, באמת, כל מי שיכול, אופו להתחסן. סליחה על ההשוואה, אבל הכלב הכי קטן, הוא תמיד צובח הכי חזק, וזה למה? כי הוא רוצה לעשות פרובוקציה, ונדמה לו שהוא לא ישפיע. ולכן הם יוצרים מזה עוד פרובוקציה, הם התרגלו. צבי. אני אומר קודם כל... אתה בוא נגיד בא מאזור, לא יודע אם ביצר יש גם את הקבוצה הזאת, אבל באזורך יש קבוצת מתנגדי חיסונים לא קטנה, ואפילו יש שם התפרצות של חצבת באיזשהו שלב. אז אתה מכיר את הנושא. תראה, קודם כל, למען הגילוי הנאות, התחסנתי הפעם, אבל כילד, הורים שלי לא חיסנו אותי. בהתחלה רק בגיל מבוגר יותר, התחסנתי. בואי, אתה יכול לבוא ללוות פעם פעם. מה שמדהים עכשיו, זה שבשמאל, כאילו, בהתחלה זה לא יקרה, לא יהיה כלום. ואז אחרי שקרה, זה אם קרה, אז מה קרה? רגע, אני רוצה להבין, ישראל בטל ושמאל? רגע, מה זה עולם? יאיר לפיד זה שמאל, שאומר לא יקרה. אולי עד סוף ינואר יגיע, כמו חמש חיסונים עד סוף ינואר, אולי יגיע, זה יאיר לפיד. איזה עולם? לא יודע מי בשמאל, אני חושב יאיר לפיד, אחרי שכולם יגיעו. הוא אמר את זה, יאיר לפיד בא ואמר, לא יגיעו חיסונים, נכון? יאיר לפיד, אני לא מתווכח. אז אני אומר, יאיר לפיד אמר בהתחלה, לא יהיו חיסונים. הנקודה הזאת זה לא יקרה, ואחרי שזה קורה, בטח של נתניהו, ואחרי שאומרים שזה לא יקרה, אחרי שאומרים שזה לא יקרה, אז בסוף אומרים, כמו שאתם אוהבים לצחוק על נתניהו, לא יקרה, ואז אם קרה, אז מה קרה? אז זה בדיוק מה שקורה עכשיו. אומרים, לא יקרה, שקורה, פתאום, אוקיי, זה לא בדיוק. לא, בדיוק, אבל כאילו, התחושה שלי מהצד שמאל, אני לא אומר שהם חותרים והם רוצים שימותו אנשים, חס וחלילה, אני מסמדה 40. לא, רגע, אני אעשה לך משפט. תסתכל בתקשורת, איזה... עוד מעט אנחנו ב-5,000, 5,000, 6,000, אנחנו מתקרבים. תראה איזה מעקב כזה בהתלהבות, נגיע ל-5,000. אנשים מתים, זה אנשים שמתים. וזה הוא צודק, אבל יש תחושה שגם ימין אגב. אין את ההתגייסות שיש בזמן של משבר לאומי, כי... דווקא אני לא מסכים. אני לא מסכים לך, אני חושב שבאמת אתה רואה, זה אלי אבידר, זה פריק שואו, באמת. נכון. אתה לוקח דוגמה שהיא בטל ב-60. לא, אבל גם יאיר לפיד אמר בתחילת כל העניין הזה, הממשלה רוצה לסגור אתכם בבית. אבל הוא כבר לא מדבר ככה, נכון? ועוד כל מיני התבטאויות על החיסונים. תראה, אבל יאיר לפיד הוא הדמות הכי משמעותית בשמאל היום, אתה לא יכול להתעלם מזה. כולם נעלמו. אני רק אעיר שאבידר לא בטל ב-60, בעזרת השם הוא יהיה בטל ב-59. אוקיי, אתם יודעים מה בטל ב-60? אתם מול הפרסומות. נכון, צריך לצאת לפרסומות, אני רק אומר לכולכם באמת עוד הפעם, לכו להתחסן. לא יקרה לכם כלום, אף אחד לא ייפגע, ונוכל לצאת מהדבר הזה סוף סוף. יאללה, לכו להתחסן, ואחרי הפרסומות תחזרו מחוסנים. פרסומות. תודה שחזרתם אלינו, ואם דאגתם, אל תדאגו. העמדה שלנו עדיין נמצאת בכנסת, אם יהיה משהו... אנחנו נתעדכן בכל מקרה, אבל גם אם יהיה משהו שצריך להתעדכן עליו מיד, אנחנו נפנה שם להלל ביטון רוזן וליטל שמש שלנו. אבל בינתיים, בואו נמשיך עם העניינים שלנו. אני נרגשת באופן שבאמת קשה לי לתאר במילים. אני חושבת שהבחירה בי היא בחירה שנותנת תקווה להרבה מאוד אנשים, כי אני לא פה הפרזה על העם, אני העם. אני יודעת מה זה לקבל מס שילוט לעסק הקטן שלי, מה זה לנהל חנות רחוב. אני חושבת שהליכוד בראשותך הוא בית שאני יכולתי רק לחלום עליו. יש לנו המון דברים לקדם, גם ברמה הלאומית, גם ברמה הפרטית. העובדה שאחת כמוני מגיעה למקום כזה בליכוד, מראה שאתה הפלטפורמה הטובה ביותר שיש למוביליות חברתית. זה היה ראש הממשלה בנימין נתניהו למי שלא זיהה, ולמי שכן זיהה, אז בצד השני שלו נמצאת גלית דיסטל אטבריאן, חברתי היקרה ואישה נפלאה וגם סופרת מדהימה, ששוריינה היום במקום העשירי ברשימת הליכוד. עכשיו, יש התלבטות למי אני פונה. לאנשים הציניים שבשולחן, או לאנשים שיפרגנו לה. אני אתחיל עם הציני, כי הם מעלים בקודש ולא מורידים, ויני קדימה. אני הפכתי להיות פה הציני. קודם כל, אני רוצה להגיד לך, ברכות, אתה תהיה משוריין כנראה בסבב החמישי. אחי, אני יש לי שלדים בארון שיש להם שלדים בארון. גם לא, אני לא ישום משוריין בשום מקום. זה קלאסה של שוריון, אגב. ואין לי כוונה, לכל השלדים, אני פה, לא הולך להיות איש ציבור. כן, קדימה. אז בוא נגיד את הדברים. אין לי שום דבר אישי נגד גלית וכל זה, אבל אני כן חושב שפה טעם לפגם שבחורה, אישה, סליחה, שהייתה בתקשורת הרבה מאוד זמן והגישה תוכנית אקטואליה,
פתאום משוריינת. אבל בני, אוי, כי זה פעם ראשונה. כי זה פעם ראשונה איפה שלי יחימוביץ' ואורבך זיכרונו לברכה. מי אמר שזה טוב שלי יחימוביץ' זה עוד יותר גרוע? אבל זה לא פעם ראשונה. יאיר לפיד, יש אולפן שישי. בני, אני באמת שמח שהיא תורה. יאיר לפיד, שנייה, למה זה כזה מפריע? יאיר לפיד, אני אגיד לכם למה זה לא אותו דבר. כי יאיר לפיד הקים מפלגה ואף אחד לא שריין אותו, והמצביעים בחרו בו. ומיקי חיימוביץ' וזוהיר בהלול וישראל אייכלר. אתה יודע כמה עיתונאים יש בכנסת? תגיד, בני, יש לי שאלה לפני שאני עובר לצבי. אבי, יש לי שאלה חשובה לפני שאני עובר לצבי. אני אפילו לא רוצה לשמוע את התשובה שלך, זה רק בשביל השאלה, כן? מה יותר גרוע? עיתונאי או עיתונאית כמו גלית שעוברת את הכביש לפוליטיקה, או עיתונאי שהוא מקור משטרתי נגד ראש ממשלה שהוא מסקר אותו. ונעבור לצבי סוכות. תשמע, קודם כל אני מפרגן לגלית מכל הלב מגיע לה, אבל קצת צורם שאין היום בליכוד אף אחד שהוא תושב יהודה ושומרון במקום ריאלי. אני הייתי מצפה מנתניהו, הוא עדיין לא מוכר. באמת לא חשבתי על זה אפילו. בטוח? אני אומר לך, כן, לפחות לפי מה שאני בדקתי היום. חברים, אני תושב יהודה ושומרון. הנה, ויש עוד... שלדים חוזרים לעבוד. כן, אולי נעיר קצת את השלדים. יש עוד כמה דקות. תנו לי לעשות אלה... עדיין יש רשימות, אז... אני חושב שלגמרי מגיע עם מוסלמי, אפשר גם להתנחל. אני עכשיו צריך לשרת את עצמי. אנחנו נעבור עכשיו להלל ביטון רוזן, ואני בינתיים מתקשר לחברים שלי, שמעבירים לי את הדפי מסרים מהליכוד, כדי שישריינו אותי. הלל, מה קורה אצלכם? תן לנו עדכון. שלום. שלום איתמר, לילה טוב לך ולצופים. לפני דקות אחדות איתמר בן גביר, יושב ראש עוצמה יהודית, הותקף כאן על ידי מבקר ערבי בכנסת ישראל. איתמר שוחח בטלפון, מבקר ערבי נתקל בו בכתף ופשוט הגיע איתו עד לכדי עימות פיזי. יש לנו את הסרטון, בואו נצפה בו. אל תעשה לי כדי דבר. אל תעשה לי כדי דבר. דוז. אל תעשה לי כדי דבר. יאללה. אל תעשה את הדברים. זה רק כמו בן אדם. מה? אל תעשה את הדברים. אל תעשה את הדברים. אל תעשה את הדברים. אל תעשה את הדברים. דוז ממני. דוז. דוז. אנחנו איתך, הלל, כן. כבר הרגיש נגדו תביעה? כן, אירוע חמור במיוחד שקרה כאן לפני זמן קצר. אני בטוח שעורך הדין איתמר בן גביר עוד יגיש תלונה כנגד אותו איש. האירוע עדיין כאן מתרחש, איתמר בן גביר נמצא כאן לקראת הגשת הרשימות. דיווח נוסף שאנחנו יכולים לתת לכם זה שממש לפני דקות אחדות חבר הכנסת אופיר סופר מהאיחוד הלאומי חתם על כתב הסכמה במפלגת הליכוד על כך שהוא השתבץ במקום ה-28. דיווח נוסף שלנו כאן, דיווחנו בערוץ 20 לראשונה, במקום ה-36. אם לא יהיה משהו דרמטי, ישובץ עורך הדין יאיר גבאי, לשעבר חבר מועצת עיריית ירושלים, וכמובן הדיווחים הנוספים, כמו שאמרתם, גלי דיסטל, במקום ה-26 כנראה אורלי לוי, במקומות ה-39 ו-40 בהתאמה, אנחנו מדברים על נאיל זועבי ובוריס אפליצ'וק, ובכך למעשה נסגרות כל האפשרויות לשריון בפני מפלגת הליכוד, והיא צפויה להגיע לכאן, אם לא יהיה משהו יצא לדופן, בשעה הקרובה להגיש את הרשימות לכנסת ה-24. ומי שלא הספיק לעקוב, אנחנו רואים עכשיו על המסך, אתם יכולים להחזיר את זה, זה יעשה לנו גם באמת קצת סדר. תראו מה זה, גם מדווח, גם מציית, זה מולטי טלנט. שריוני הליכוד המסתמנים, גלית דיסטל, לטעמי הכי מעניין, אורלי לוי, ועדכון מהחדשות מהדקות האחרונות, שאופיר סופר, הוא יהיה משוריין בעצם איתם האיחוד הלאומי בליכוד, זה אומר שנתניהו... אתה הייתם קורב שם צבי, כמה נתניהו בא עם הקונגו כדי שהדבר הזה יקרה? הכל, הכל, אני יכול להגיד לך שבאמת, באמת הכל, אבל מה שבאמת... ראית את המכונה בפעולה כאילו, איך זה עובד? ראית לך מה שראית, אבל בהחלט, אבל מה שכן מעניין שהם משריינים את אופיר סופר, ואם עכשיו הבית היהודי לא סוגרים עם סמוטריץ', אוקיי? ואין, איכשהו מתפוצצים עד 10 ואין לנו המון זמן, מה שיקרה שיכול להיות שהם יקבלו האיחוד הלאומי יקבל יותר מדי נציגים בהמון. אגב, זאת אומרת, יש להם 4 נציגים. השיריון של סופר הובטח. 3 שלהם. אם הם עוברים. אם הם עוברים. לא, אם הם עוברים. פלוס סופר, בלי הבית היהודי, זה אומר שיש להם 4 חברי כנסת. זה הובטח לו על החיבורים איתמר. לא, נכון. זה הוא קיבל כתמורה לחיבורים איתמר בלי קשר לסופר. לא, אני, לא. הדבר שעולה פה זה שבאמת ראש הממשלה הוא זה שעומד מאחורי השידוך הזה.
בלי שאלה. זה קרה עם אלי בן דן, אותו דבר, מה? אני לא חושב ש... בוא נגיד, האמת, ביבי קצת יחזב אותי. אותו דבר, בדיוק. כי אני ציפיתי כן לשריון... ציפיתי שהוא ישריע בך. לא, לא, לאיזה שריון כזה... אני מבקש לא להגיד את המילים ביבי קצת יחזב אותי באולפן הזה שלי. תראה, אתה רואה את בנט סוחב איזה דוד עם משדרות וזה, זה... אתה אומר, בסדר, זה מה יש לו, אבל ציפינו שיביא איזה... אני חושב שגלי דיסטל שהוא שם את גלית דיסטל, זאת אומרת שאת אבי דיכטר הוא זרק למקום ה-11, כי בעצם כל אחד... זה כן עניין, אני לא חושב שער יצא, אל תיקח. זה כן עניין, זה כן עניין שבעשירייה הראשונה נשארה אותו דבר בדיוק. איך נשארה אותו דבר? שער יצא, ומי עוד יש שם שהלך? זה לא קריטי המקום הזה, עשירייה הראשונה בליכוד זה מאוד קריטי. דעתי הפולני, זה כן הנקודה, זה לא הליכוד, זה מפלגה שתגיע ל-20 מינימום. 35 איתן. בסדר, זה המקום 10, יורלי לוי זה מסר גם בסיבוב הזה. אם נגיע לסיטואציות של 59-60 מנדטים... לא, עם הליכוד, זה ברור. אנחנו דואגים לכם. אנחנו שנייה נעשה נקסט, אבל לא נתנו לסמדר. אוקיי. אז כמה דברים. קודם כל, דיברנו כל השבוע, דיברו על גל הירש, ואנחנו רואים שבסוף זה לא הסתייע וזה לא הגיע. גלית דיסטל, תראה, כשאנחנו מביאים אנשים לכנסת, זה או שאנחנו מביאים לקרב אגרוף, את ה... זה, או שאנחנו מביאים לוחדי מנדטים, אנשי ציבור שמביאים אתם את, ה... את המנדט שלהם בתיק. וגלית דיסטל זה כאילו בחירות רביעיות, נתניהו מזיז את הווילון ומביא את נשק יום הדין למערכה. האישה הזו היא אידיאולוגית, היא ימנית אמיתית, היא שורשית, היא ביביסטית, היא לא רואה בעיניים והיא יודעת מה זה פרפרזה. אני חושב שעוד נכונו לנו עלילות עם גלית דיסטל. בשביל לגלות אם אני צודק, נצטרך לחכות כמה חודשים, בינתיים אפשר להתקדם, וזה לא צריך לחכות כמה חודשים. אני בהחלט חושב שאיתמר בן גביר או המפלגה שלו אין להם כוונה, ואין לנו כוונה שהם יהיו חלק מהקואליציה, משום שבאמת יש בינינו פערים מאוד מאוד גדולים. אוקיי, זה היה יריב לוין, יושב ראש הכנסת, למי שלא זוכר, כי הוא לא הספיק בכלל להבין שיש כנסת באיזשהו שלב. הוא נדבר על איתמר בן גביר, שכמו שראינו קודם, נתניהו שידך בינו לבין סמוטריץ', בלחץ מאוד מאוד גדול כנראה, אבל המפלגה שלו לא כל כך אוהבת. תגיד, צבי, בסוף, אחרי גם, למרות שנתניהו לחץ, עדיין איתמר ועוצמה יהודית, זה כמו הדוד הזה שהוא נוחל ומוכר קרקעות בחולון ובראשון ומגיע לליל הסדר, ואף אחד לא רוצה אותו שם כזה, למרות שמזמינים אותו כי הוא דוד. תשמע, אני אגיד לך מה מבאס בימין, שאנשים, מה שעושים להם הם עושים לאחרים, וזה באמת מבאס, כי וואלה, יש כל כך המון אנשים שמתייחסים בצורה מגעילה ומכוערת לאנשים כמו יריב לוין, אחי, אל תעשה את זה הלאה. אוקיי, עושים לך את זה בכל העולם, אנשים מתייחסים אליך ככה, אל תתקדם הלאה, איתמר בן גביר הוא לא משהו מפחיד, הוא לא מפלצת, הוא לא דמון, זה שבגיל 14 הוא לקח את הסמל שלו. אז למה בימין אומרים את זה? אתה יודע, מילה השמאל, ברור. זה מה שאני אומר, זה סוג של איזה תנועה שאנשים לא חווים את מה שעושים להם, שהם בעצם מגלגלים את זה הלאה. גם סמוטריץ' אתה חושב היה במקום הזה? אני לא רוצה לדבר עכשיו על בצלאל, יש כל מיני, אני חושב ש... אבל בסופו של דבר, בימין, בהחלט זה ככה. בסוף כל אחד נוח לו להגיד, אוקיי, אני לא הוא, אני לא הוא. הוא באמת קיצוני. אוקיי. יריב לוין בליכוד, כולנו יודעים כמה דיברו עליו ככה על יריב. יריב הרי היה הסמן כמעט הכי ימני בליכוד. ואנשים כאילו אהבו לשים אותו הימני הקיצוני של הליכוד. אחי, תן כבוד להתאמר. סמדר. אגב, את חושבת שהליכוד צודק? אז זהו, אז אני קצת, קודם כל בואו, המינוי הזה, המפלגה הזו, השידוך הזה, החיבור הזה, זה עושה את הקמפיין עכשיו לשמאל. עכשיו נכתבים כל הפמפלטים על הכהניסטים, והתיווך יהיה בין הקיצוניים משמאל לקיצוניים מימין, ואנחנו רואים כבר את האימות הלא נעים הפיזי הזה, בתוך הכנסת, אבל מה שאנחנו רואים עכשיו זה סלוגן חדש, כי עד עכשיו היה לנו רק לא ביבי, ועכשיו זה יהיה רק לא בן גביר. אז... ביני, קדימה. אני דבר אחד לא הבנתי מהדברים של יושב ראש הכנסת. כן. אם בן גביר לא נכנס, אז איך יש לכם בדיוק קואליציה? זה דבר אחד, רק המתמטיקה, אז הוא לא רוצה לדבר. לא, אז מה הרעיון הפוליטי? שהוא תומך מבחוץ, ומשביעים ממשלה. נו, באמת. בשביל זה יגיע. אני לא הבאתי דעה, כאילו, זה מה שהוא רוצה. אני חושב שהחיבור הזה מזיק לימין, אגב. רגע, ואין לך מה להגיד, כאילו, על בן גביר בתור חבר כנסת. לא, יש לי מה לומר על בן גביר בתור חבר כנסת. בשביל זה אתה פה, אחי. תודה רבה. אז יש לי מה לומר. אני גם אומר את זה, אל תהיו צבועים. מי שמכשיר את בלד יכול להכשיר גם את בן גביר. אני לא מסכים עם בן גביר, אף מילה. אני גם מעיר לו הרבה פעמים באישי, אני גם מעיר לו פה. אני חושב שהרבה פעמים הטון שלו כלפי הערבים מוגזם לחלוטין, קיצוני, לפעמים גם... כן, אתה שם אותו במקום של בלד.
אני לא שם אותו במקום של בלד במובן שאתה מתכוון, אבל שם במובן של אם אתה מרשה בכנסת שיהיו דעות כאלה, אז אתה צריך גם לדעת להכיל דעות כאלה. לא אמרתי שזה אותו, אותו דבר, כי זה באמת סיפור שונה וזה רדוד להגיד. תודה שאתה מכיל גם דעות מצד השני. לא, אבל שנייה, רגע לפני שנכיל את הדעות שלכם. זה באמת, אני מרגיש טוב עכשיו יותר. אני מודה לך, אבל תגיד לי, מה עם חברי הכנסת שלך? הוא היה אז מבשר, הוא הבריח בלפונים. בוא נדבר רגע על הרב קניאבסקי, שחברי כנסת שלך מאתגרים נשארנו רק עם אחד, השני ברח הערב. אני שואלת את עצמי אם לאן בן גביר ייקח את זה. כי עכשיו, כשהוא מקבל את המעמד, שהוא עובד עליו באמת הרבה מאוד שנים ובעוד כמה לו, האם הוא יכתב את המסרים שלו? הוא יתמסחר כזה. האם הוא יהיה קצת יותר מעוקצב, קצת יותר חבר כנסת? או שהוא ילך לפרובוקציה, לפראים. מי שמכיר את איתמר בן גביר, מי שמכיר את איתמר בן גביר, יודע שהוא עבר בשנים האחרונות תהליך של מיתון, ואם לא הייתי מפחד שהוא יתבע אותי, הייתי אומר שהוא עובר תהליך של אפילו הסתמלנות קלה. זה לקיצה עצמו. רק שלא נופתע, כי היום זה התחיל הכי גרוע שיש. זה להפתיע אתכם. יכול מאוד להיות שהוא יהיה חבר כנסת. יכול לחוץ על הבאזר, תמלי רשות שלו. יכול. אתה שומר על עמימות, לא הסתכלת על המצלמה שהיא שם ואמרת, read my lips, אני לא אשב בממשלתו של ביבי נתניהו. ברור שאני לא... זה נורא פשוט. אין? ברור שאני לא אומר את זה. או. שעתיים לא מפרק את זה. אוקיי, זה היה קרב. עם עד היום, גדעון סער ונפתלי בנט בעיקר נכנסו בנתניהו בתור מי שמתמודדים מול הראשות הממשלה, באה המציאות ותפחה על פניהם לפחות בסקרים, ועכשיו הם צריכים להילחם על הקולות אחד של השני. אז בנט אומר שסער הוא לא ימין, וסער אומר שאם בנט, סיסמה אגב קבועה, צבעת סער קיבלת נתניהו, כל הסיסמה הזאת שלא עבדה 9 פעמים, אז בואו ננסה אותה עוד פעם, למה לא? מה אנחנו רואים כאן בעצם? בעצם עד עכשיו האצטדיון התמלא וכולם חיפשו את המקומות שלהם ואת הכרטיסים וקצת התבלבלו וקצת דרכו אחד לשני על האצבעות ועכשיו מתחיל המשחק. עכשיו הבאזר מצפצף, אנחנו רואים פה את ההתקדשות הזאת משום שזה רק לא ביבי וקצת קריצה למצביעי המרכז, המאבק הזה של שקד וסער. אני חושבת שבימים האחרונים שקד הולכת על קמפיינים מנופחים שהם סתמיים, כאילו קצת שמן זית, קצת לחם מהסופר, חלות מהסופר, ועכשיו העניין הזה לא, לא. מנופח. אם יש לכם את הקטע מוגזם. הזה של הילד שקד, יש לכם אותו. של הילד שקד היום בגלי ישראל, נשמיע אותו, משהו באמת מהזה. מה? היא כבר התחילה לצרוח? לא, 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 זה משהו מעניין, אם תשיגו אותו. בצבי, מה, זה קרב בכלל על אותם אנשים, כי התחושה שלי שהקהל יעד של בנט, שהקהל יעד של בנט זה לא בדיוק קהל יעד של שר. כאילו, שמאלנים שרוצים להחליף את ביבי יצביעו שר, לא בנט, ובנט פונה בכלל ימינה. אני חושב שיש המון אנשים בימין שיצביעו לשר, בסוף יש אצלו את יושב ראש מועצת יש"ע הנוכחי ויושב ראש מועצת יש"ע לשעבר, וגם גדעון סער בעצמו נתפס כמאוד ימני, ואני חושב שבסופו של דבר ה-20 מנדטים שהיה לבנט בסקרים, שנחתכו בבת אחת לגדעון סער, ברור שיש להם משמעות, ולכן הם רבים, בסוף הם רבים על אותה הקופה. טוב, אני רוצה, בואו נוסיף פלפל, תראה, אני רוצה לראות אתכם את הילד שקד היום, באמת. טוב, תראו. לוקחים עיר מסוימת, מתנפלים עליה, בבדיקות תוך יום-יומיים אפשר לסיים את כל העיר בבדיקות. היום במדינת ישראל אפשר לעשות בשיטת פולינג 1,000,000 בדיקות ביום. מנקים אותה כמו שמסורקים קינים, מנקים את כל האנשים החולים. כן. ברגע שהיא לחלוטין ירוקה זה לוקח כמה ימים. אנשים ידעו שיש פיקוח ומי שנתפס מעיר אדומה לעיר ירוקה, הוא פשוט נשלח לכלא. רגע, אני לא יודע אם אתם זוכרים את התשדיר הבוסם המפורסם, לי זה מריח כמו פשיזם. זהו, מזל שאין לנו את זה מסרק סמיך וזה, אבל אני... מה? לא, מה שמה? אני קורא לאנשים כינים. זה פשיזם. בואו, עם כל הכבוד לכם, יש פה אדם שהוא באמת אדם חתרני, כאילו נגד מסדים וזה, אני אתן לך, אני אתן לך. מה זה? הכי פשיזם, אין פה משהו אחר. אוקיי, כן, רגע, גינצק, שלוח מישהו לכלא. גינצק, שנייה, אנחנו נתווכח. אני אומר את הדבר הבא, אני חושב שיש לנפתלי ולאיילת, הקמפיין שלהם תקוע, כי הם כל הזמן מנסים להסתתר מאחורי... ביני, זה לא קמפיין תקוע, זה שרה בממשלה שמציעה לשלוח אנשים לחצי שנה לכלא. שרת המשפטים. שרת משפטים לשעבר. בסדר, עזוב שנייה, גם... שרק חולים כמו קינים, מה קורה? עזוב, עזוב. אני אספר לך משהו, בחוץ התווכחנו... רגע, הנקודה שהקמפיין שלהם תקוע... והם מתחבאים אחורי הקורונה. הוא עוד מאמין שבנט מקבל 7-8 מנדטים. אני אגיד לך את הסיפור האמיתי שמה שקרה עכשיו. לדעתי, בנט מבין שהוא בדיוק באותו תסריט של הסיבוב הראשון. הוא על גבול אחוז החסימה, זה הסיפור האמיתי. אין לו בייס.
בנט הוא יכול להיות מועמד מגניב, הוא יכול להביא גם את 10 מנדטים תיאורטית, אבל הוא יכול גם ליפול לשניים ולשלושה. והוא מריח את זה והוא מבין שסער עושה לו ביסטים צד אחד. אנחנו בטוחים שהילד לא תשמח עם דבר הוא, כזה. הוא יודע מול ביבי, הוא כבר יודע שאין לו, אין, אין לו צ'אנס, זה לא עובד ביבי שתה אותו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, הוא מנסח את הצד השני לכיוון של סער, והוא ילך את זה בכל הכוח. ואז עושים טעויות גם תוך כדי קורה, לפעמים מדברים על קינים, על אנשים, הבנתי. טעויות. אוקיי, אנחנו סיימנו ואנחנו נצא לפרסומות. זה לא נתיב שאנחנו רוצים לעלות עליו. יותר מבני. הנתיב שאנחנו עולים עליו הוא פרסומות, ונחזור עם הרבה מאוד נתיבים מעניינים. תודה שחזרתם אלינו, ואנחנו עכשיו הולכים לעשות עוד דילוק קטן מכאן מהאולפן שלנו אל הכנסת. כנסת ישראל, שם נמצא ליל ביטון רוזן, הוא ממתין לסגירת הרשימות, שזה יקרה בעוד 23 דקות ו-30 שניות. כן, הלל. שלום, שלום איתמר, כן, אז אנחנו עדיין נמצאים כאן בכנסת ישראל, זמן קצר לאחר שאיתמר בן גביר כאן הותקף על ידי פעילים, כנראה תומכים של הרשימה המשותפת. חשוב לציין ולהגיד שככה משיחות ראשונות שאנחנו מצליחים לקיים עם בן גביר בעצמו, הוא אומר ברגע שאני אהיה כאן בתוך כנסת ישראל, החגיגה תסתיים, וכמובן בכל מה שקשור לאופן שלך ולמירב מיכאל. כשאתה מדבר עם איתמר בן גביר פעם באה על הסיפור הזה, תגיד לי, תגיד לו שאני מסרתי שהוא גאון. בסדר? גאון, באמת. אנחנו נמסור לו מאיתמר פליישמן באהבה רבה. בנוגע לאופר שלך וגם למירב מיכאלי, כאמור, בסופו של יום, הדבר הזה לא הסתייע, ואופר שלך פורש, כמו גם כנראה רון חולדאי, שאם לא יקרה כאן איזושהי תופעת טבע והוא לא יגיע, אז הוא כמובן גם בחוץ, גם בוגי אלון בסופו של דבר, הרבה מאוד מנהיגים בשמאל נותרו בחוץ. ואם אפשר, עדכון אחרון קטן, בעקבות שריונות של עורך דין יאיר גבאי במקום ה-36 ברשימת הליכוד לכנסת ה-24, שערה גדולה בקרב פעילי ליכוד מרכזיים ותמיהה. איך יכול להיות שהאיש שלא הצליח לנצח בבחירות למחוז ירושלים מקבל שריון במקום ה-36? לפני מספר חברי כנסת כרגע שעוד מכהנים, יש שאומרים, ואני מסייג את דבריי, שמדובר על כך שהוא היה אחד מהעותרים לקיים פריימריז בליכוד, ובתמורה לכך שהוא למעשה יעזוב את העניין בצד, אז הוא מקבל את אותו שריון. Okay. אנחנו ממשיכים לבדוק ולאסוף את הנתונים. תודה רבה, לאל, אם קורה שם עוד משהו, כי זה ממש דקות האחרונות, תפרוץ, ואנחנו נדבר איתך, ואנחנו יכולים להתקדם מבחינתי, אם אתם רוצים. אני לא מבין, אני לא מבין את זה שאיך אתם מתעסקים בפלגות שוליות כל כך, כשאמות הסיפים במגזר החרדי רועדות. באמת, היום היה שינוי דרמטי ביהדות התורה, מפלגה שלא זז בשנים זה. אייכלר וטסלר, בהנחה שאתה מכיר את שניהם, החליפו מקומות ברשימה לכנסת, וכל המגזר החרדי על זה כבר היא ממש למה, אגב. אתה אמיתי. כן. צריכים יותר נטפליקס. זה לא, כי זה בלז וויז'ניץ, שווים ביניהם, ויש שם אחר השלמים. למה? זה על 7-8? זה על 6-7? וזה אחד כנראה ייכנס, אחד ייכנס, אחד לא. כן, הם היו עושים רוטציות. שתי חסידויות גדולות, שגם מאבקי העוצמה של מי לפני מי וכולי. אי אפשר שכל הזמן פינדרוס יתגלגל. הייתה בוררות שהכריעו אותה היום, ודרמה בעיצומה. אבל מה עם פינדרוס? אני אשמח שתמשיכי. קואליציה רחבה שמייצגת את הציבור הישראלי כולו, זה אנחנו. שמירה על הדמוקרטיה והבטחת שוויון ברוח מגילת העצמאות, זה אנחנו. אבל בניית 20 חדרי מיון קדמיים בפריפריה, זה אנחנו. וואו. מופתעים? וואו. כמה שאני נהנה עכשיו. אין לי אפילו מה להגיד, סמדר, תהני יחד איתי. תראה, חולדאי יוצא מזה ממש ממש לא טוב, בגלל שהוא... אני לא זוכר כישלון פוליטי כזה. לגמרי. ב-20-30 שנה האחרונה. ואני אגיד לך למה זה כזה גדול. קודם כל, היה כל כך קל לו להצליח, אילו רק היה עוזב את העירייה. הבוחר הישראלי לא רוצה חצי הריון. זה, אני דיברתי עם יועצים מומחים שהראו לי מכל הכיוונים איך הוא היה עושה את זה, אילו רק היה עוזב את פיסי העירייה. אתם לא אומרים לאלון דוד ידי מימינה לעזוב את עיריית סדרות? לא, מה? הוא פחות, הוא פחות מוכר. לא, אני לא מבין. לא, אבל היא לא דיברה, היא לא העבירה על זה ביקורת. אבל לא, היא דיברה על זה, היא דיברה על הדבר הזה. חולדאי נכשל לא בגלל הדבר הזה. חולדאי נכשל בגלל שבסופו של דבר הפול המצטמצם והקטן של מצביעי השמאל, חונה כרגע את זה. זה לא נכון, זה לא בנפרד. זה לא בנפרד, זה לא בנפרד. אבל תראה, להיות נק טו נק מול מרב מיכאלי ולהפסיד לה,
אוקיי? לאדם כמוהו, עם הקילומטראז' שלו. מפסיד לבת, מה שנקרא. לא, לא מפסיד לבת. היא בפרופיל אחר, והוא בפרופיל אחר. לא, אני אומר באמת. הוא מפסיד מפסידה. לא, מה שקרה לו... לא, מה שקרה לו פה, אני לא אומר את זה בצחוק באמת. הוא, את יודעת, ראש העיר תל אביב כבר מלא זמן. אז מה? קצין בכיר בחיל האוויר. ופתאום בא לו איזה מרב מיכאלי כזאת. מה זה פתאום בא לו? תוך שבועיים עושה לו הורדת זקיף, הוא לא ראה מאיפה זה בא לו. ומה כל כך המפץ הגדול בהתרסקות הזאת? העניין הזה שהוא מבטיח לעשות כמו רקדן את הבורג באוויר, ובסוף הוא לא יודע פלי ירלווה. תראי, מה שמדהים היום בשמאל זה שכל החבר'ה האלה שכל הזמן אומרים נתניהו הולך, אנחנו רואים מה קרה איתם, זה חולדאי, זה בוגי יעלון, זה ניסן קורן, זה גבי אשכנזי, זה כל האנשים, כמה אנשים שבאו ועפו על עצמם ואמרו על נתניהו, בסוף הוא נשאר, ומי שהלך, בוגי לא היה שר הביטחון, מאיפה הוא הלך, שמעו את זה, מאיפה הוא הלך, אבל ביני אנחנו שלוש שנים, רואים אנשים עולים אליו לרגל, בונים אותו ראש ממשלה, בן אדם, תוך חודש! את בוגי, מי בנה אותו? לא בוגי, נדבר חולדאי. המשיח, גם אם זה בוגי. מי בנה אותו? פתאום מחבקים אותו בו. בוא ספר לנו קצת על צוללות. ניסן קורן, כמספר 2 שלו גם, כמה ליפו אותו. כולם ליפו, 60 שוטרים ששופטים בלילה. אחי, איפה אנשים האלה הגיעו? אחוז החסימה, ואיתמר בן גביר קיבל יותר מהם בבחירות. אני לא יודע מה יותר מביך, שגנץ עדיין שומר על 4-5 מנדטים, או שחולדאי איבד גם אותם. אבל מה עם פינדרוס? מה עם פינדרוס? כיף, פה קבור הכלב. בוא נעשה איבור. אפרופו חולדאי, כן? שאין לשמאל מצביעים, ותחשוב על החוויה שמחכה לנו, שבמקום ניסן קורן אנחנו הולכים לקבל את שמחה רוטמן, ובמקום אופר שלח אנחנו הולכים לקבל את איתמר בן גביר. לא, בעיני, אבל בחייה, תחכו את האנשים האלה לזה, נו. אלי, רגע. תשמע, ישר את הבחירות האלה. קינצג, מתי אתם משריינים את ינקי קניאבסקי? מה אתה מצביע? החלטת אתם משריינים את ינקי כל פעם שאני קורא מחדש את תיאור הפיגוע, כמו שהוא מתואר בצורה מאוד מפורטת בכתב האישום והתפרסם היום, הוא הוצג לפניי כבר לפני יומיים, וכל פעם זה כאילו שעושים שחזור לפני העיניים, זה מאוד מאוד קשה, והיום שזה כבר מפורסם כבר למבעדה, אז גם... אוקיי, זה בנימין אורגן, הוא בעלה של הנרצחת אסתר אורגן, השם יקום דמה, מה אפשר להגיד על האירוע הזה. שני דברים קרו השבוע, אתמול בית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ, דחה עתירה נגד הריסת בית המחבל, חלק מבית המחבל יותר נכון, והיום הוגש כתב אישום. אני הייתי צריך לקרוא אותו בשביל העבודה, אבל צבי, קראת אותו גם. קראתי אותו, ואפילו פרסמתי אותו בפייסבוק, למרות שאני לא אוהב לפרסם סנאף, זה משהו שהוא מזעזע ברמות אחרות. אפילו יחסית לפלסטינים זה מזעזע. הדבר הכי מזעזע בעולם שבן אדם, אני לא רוצה לחזור פה בשידור על הדברים האלה, אבל שבסוף אנחנו יודעים שהאיש הזה נכנס לקייטנה על חשבוננו, המשפחה שלו תקבל משכורת, הוא יקבל משכורת מהרשות, התמונות שלו יתעלו בכיכרות, ואף אחד לא עושה מול זה שום דבר. אם אנחנו רוצים בחירות ומדברים על כל מיני דברים, זה חייב להיות אחד הנושאים הכי משמעותיים, חלס. יש פה רשות שמעודדת טרור, מממנת טרור, וצריך להיגמר. יש שם בכתב אישום איזה משפט שמספרים שהוא ברח לך בבית של חברים. אבל בלי תיאורים פלסטיים. לא, לא, שהוא ברח לבית של חברים, והוא אמר להם שהם מסתכלים שהם עוזרים לו, אז הם אמרו לו שהם איתו עד המוות. אחלה. אני בעד לגמרי, בואו, הגיע הזמן לעשות את הסיפור הזה של עונש מוות למחבלים, עד המוות, הם וסייניהם. או, אנחנו לא מצליחים להרוס להם את הבית על פי החוק, עכשיו עונש מוות. ללכת אם תהיה ממשלת ימין, צריך את הסוף בדברים. אגב, יש אפשרות, אפשר. יש רוב אגב לזה. אני מתנגד לעונש מוות. אני עכשיו הבאתי עמדה ימנית שאני בעד לקיים את החוק, אתה עוקף אותי. שהאופציה זה שהבן אדם אין הרתעה, הבן אדם יודע שזה דבר כזה. לא, אני מבין, אבל אני כל כך לא סומך על המערכת שלא תהרוג חף מפשע, שאתה חייב להשאיר, זה הדעה שלי, כן? לכן אני נגד עקרונית עונש מוות, לא מעניין אותי באיזה... תבנה מערכי סינון, תבנה מערכי אור. בילי, קראת את כתב האישום הזה? אבל אולי הדרך הנכונה לסיים את כל העסק הזה, הוא לחשוב אחרת על משהו שמעולם לא ניסינו, כמו למשל שלום, מילה מוזרה. לא ניסינו מעולם, לא נוסע. שלום, לא היה פה שלום, אף פעם, נכון? קינצג, עזוב, אתה תעשה שלום אצלך במגזר. באמירויות, ובמרוקו זה הולך, פה זה פחות תפס, אתה יודע. עזוב, זה נורמליזציה, בוא, זה מילה אחרת. אתה תעשה קודם כל אצלך במגזר שם את השלום. אני אומר ככה, עזוב. זה שלום מסודר נפלא, הכל בסדר, אנחנו אפילו תומכים בשלום. אני אומר ככה, תעזוב, כל הדיבור הזה, הרי הסיפור, הרצח שלה באמת מזעזע, ואי אפשר... מה זה מזעזע? ביני, ביני, ביני. אתה מבין שזה לא מישהו שאתה יכול לעשות איתו שלום. זה אידיאולוגיה, זה ברור. ויש יותר מדי כאלה. אבל זה בדיוק מה שאני מנסה לבוא ולהגיד. לקחת את הסיפור המזעזע הזה של כל מי שקורא את כתב אישום, וכל מי ששומע בוכה, דמעות, ליטרלי, ולבוא ולהגיד, בוא ניכנס. זה אירוע מקומי.
זה ברור. אורי אנסבכר. זה ברור שיש כאן, אני אומר לך את זה. אתה יודע, אם אני עכשיו אמנה את כל האירועים, אנחנו לא נצא מכאן עד מחר. תשמע דעה שונה, אני רק מנסה להגיד. דעה של אין תביעות, אין תביעות. אני רק מנסה לבוא ולהגיד את הדבר הבא, אני אומר את אותו הדבר, אני אומר לך שזאת אידיאולוגיה, אני אומר את זה במילים שלי, מה אתה רוצה שגיד יותר? אני אומר שיש פה בעיה של אידיאולוגיה, אבל אני חושב שעם כל הכבוד, הפתרונות שיושבי הפורום הנכבד הציעו, לא הוכיחו את עצמם. הם לא נוסו, בשונה מהפתרון של השלום, הפתרונות האלה לא נוסו אף פעם. מי היה חושב על רעיון כל כך מצוין כמו שלום? תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו נתקתק. בערב כזה שאנחנו נמצאים בדקות הכרעה, ואתה רואה שבשמאל, בסופו של דבר מגלים איזה סוג של אחריות. אם זה חולדה, אם זה שלח, אם זה דני אטום, כל הקוריוזים פורשים ונשארות רק המפלגות עם הסיכוי כדי לא לבזבז קולות. חגית משה עדיין לא עשתה את הצעד הזה, פליז, גם אם תסגרי רשימה, תפרשי אחר כך. אסור לשרוף קולות בגוש שלנו. אין לנו את הפריבילגיה הזאת. בכל מערכת בחירות, הציונות הדתית נקראת מחדש. בכל פעם, כבר עשרות שנים, רבים עד השנייה האחרונה, 10 דקות לפני סגירת הרשימות, עדיין לא יודעים מה קורה. הגיע הזמן להפסיק עם זה, הגיע הזמן שחלס. פעם אחת אנחנו צריכים להגיד, הציבור צריך להבהיר, אין יותר דברים כאלה. פריימריז פתוחים בציונות הדתית, וחלס, נגמר. עונת הבחירות הכי גדולה היא שמה של המפלגה של בצלאל סמוטריץ', הציונות הדתית. בצלאל, אתה חבר כנסת מצוין, אתה גם תהיה שר מצוין, אבל עם כל הכבוד, אתה ממש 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 לא מייצג את כלל הציונות הדתית כפי שרצית לעשות. בחרת בחירה פוליטית נכונה, עם בן גביר אתה תעבור את אחוז החסימה, אבל המפלגה שלך היא מפלגה חרדית נומית, אין בזה שום דבר רע, אבל את הציונות הדתית בכללותה אתה לא מייצג. אנחנו נמצאים לפני בחירות רביעיות. אל תיקחו אותנו לבחירות חמישיות. כבדו את הפתק של הבוחר. בסופו של דבר תמצאו את הפשרות כדי להקים קואליציה מתפקדת, יציבה. בואו לא נהיה איטליה. באיטליה השבוע הנשיא מינה ראש ממשלה מקצועי, משום שזה לא יסתדר שם, הכל מתפרק. בואו לא נעשה את זה. בואו נשאר ברביעיות ושזה יהיה ל4 שנים. אוקיי, תודה לפאנליסטים על הטיקטוקים המחכימים שלהם, ועכשיו אני רוצה להראות לכם משהו ממש משמח. יש לנו יכולים לראות את הדבר הזה? אוקיי, זה חבר הכנסת דוד ביטן, הוא בא להגיש את רשימת הליכוד, שזה לא הדבר המשמח, הדבר המשמח, מי מכם שאינו זוכר, היה חולה במצב קשה, מונשם, מורדם, בבית חולים, ועכשיו הוא נראה מכאן, האמת. עוד לא, עוד לא. אפילו נשאר קצת... הוא עדיין נראה חלש, אתה רואה שמשהו... אפילו, לא, היה שם איזה משהו. לא ביטן שאתה חוזר. הוא לא נראה חולה ברמה... הוא נראה שהוא יהיה בסדר, בעזרת השם. כן. וזה בכל אופן, ברוך רופא חולים ובשורה טובה. לגמרי. ועכשיו עוד בשורה טובה, בוא נחזור, כן. פרשת השבוע, פרשת יתרו, שאגב, נשבוע לפני פרשת משפטים בושה. ובשביל לדבר על פרשת יתרו, צבי סוכות. אוקיי, הפרשה שלנו נקראת פרשת יתרו. על שם גוי, שזה דבר נדיר, וזו אולי הפרשה הכי חשובה בתורה. למה קוראים לה על שם יתרו? יש המון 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 פירושים, אני רוצה להתמקד באחד. מסופר על יתרו שהוא הגיע למדבר לפני מתן תורה, ואומר למשה, אחרי שהוא שומע על כל הסיפורים של יציאת מצרים, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. ואומרת הגמרא, מה זה אתה ידעתי? כי יתרו לא הניח עבודה זרה אחת בעולם שהוא לא הלך ובדק אותה. אז עכשיו, מתי שמגיע בן אדם כזה שהוא לא יכול, שהוא אומר דברים שרואים משם, רואים גם מכאן, הבן אדם הזה, הוא זה יכול ונותן פידבק חיובי ליהדות, זה דבר שהוא משמח וזה מזכה אותו בתורה על שמו. וגם בסוף, הוא נותן לעם ישראל עוד זה שיצא למשה ממבט חיצוני, מה שמלמד אותנו שגם ממלכת כהנים וגוי קדוש, תמיד כדאי לה להקשיב. הבנתי, זה היה קצת, היה כאן קצת מושגים הארדקור. מי שרוצה שישלח לי הודעה פרטית בפייסבוק, במסנג'ר, בוואטסאפ, איפה שהוא רוצה, נסביר לו קצת את המושגים שאולי לא הבנתם. שכוח עצום, אדון סוכות, ותודה רבה לך שהיית איתנו כאן הערב. חברים, חברים, תנו, נתן דבר תורה, השקיע, החכים את כולנו, צמדר איך היה? נהדר. כן? כן. זהו, תחזרי שוב. תגיד לי אתה. לא, זה עוד דברים שזה מעלה. יש רק אחד שקובע את הדבר הזה. לי היה תענוג, תודה רבה גם לך. תודה. אבי גרינצייג, טוב. סליחה, אסור להשתעל פה באולפן עכשיו. אל תדאגו. אתה נשאר עוד קצת, נכון? בסדר? אז לך לא נגיד תודה. וביני אשכנזי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. יפה. תודה רבה רבה לכם, ושיהיה לכם סוף שבוע נפלא וחמים ובעיקר בריא.
קומו, לכו לשכנע מישהו להתחסן, במיוחד אם הוא מעל גיל 50, ואל תדאגו, הכל יהיה בסדר. צאו להתחסן, שיהיה שבת שלום בסוף השניים. תודה שהייתם איתנו. שבת שלום.